טוב, שלום לכולם. אנחנו בשיעור שלישי, מסכת ברכות, דף בית עמוד בית. אנחנו פה בעשר שורות, בערך עשר שורות מלמעלה, כן? המרמר. ממשיכים פה בשיטות המוראים. היה לנו במשנה שלוש שיטות. עד מתי סוף זמן קריאת שמע, נכון? בשיטה אחת, לכאורה, רק שיטה אחת, ממתי מתחיל זמן קריאת שמע, נכון? אז עכשיו אנחנו נראה בגמרא, יהיה לנו שש שיטות חדשות. ממתי מתחיל סוז קריאת שמע של ערבית, בסדר? אז שש שיטות, תתכוננו. כי כל שיטה גם צריך להבין אותה, מתי זה בדיוק הזמן הזה. המרמר הזה הולך על המשנה, כן? אמרנו במשנה, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, שואלים, קושייה, ברמינו, רמינו זה קושייה, ממתי קוראים את שמה בערבין? יש ברייטה שכתוב, ממתי קוראים את שמה בערבין? משעה אני, יש פה גרסה, יש פה כתבי יד, אתה רואה בצד שמאל, יש לך? בית. בדיוק, כל פעם שאתם רואים עוד, אז יכולים לראות, יש כל מיני כתבי יד שמצאו אחרי זה, שיש גרסאות ששנות, וזה מועיל לנו להבין יותר. לפעמים יש טעויות של הדפוס. אז הבית הזה לוקח אותך בצד שמאל, הגאות וציונים. שם כתוב בכתבי יד, משעה שאני, כן? וכך הגרסה בתוספות הוא כותב, או בתוספות הראש, ברשב"א, וכך הגרסה, וכך הלשון בכל הסוגיה, כן? אז ברמינו, ממתי קוראים לשמה בערבין? משעה שהעני נכנס לכל פיתו במלח. וואי וואי. משעה שהעני נכנס לכל פיתו במלח. כן, מדברים פה על ימי חול, יום חול. עכשיו אני, פעם אתם זוכרים, לא היה אורות, כן? לא היה לקצ'וסים. אז היית אוכל עם הנרות. עכשיו העני הוא כל כך עני שאין לו כסף לנרות. מתי הוא נכנס לאכול את הארוחה שלו? לפני שיש חושך, הוא רוצה להספיק לאכול, אחרי זה הוא לא יראה מה הוא אוכל, הוא אוכל ג'וקים בטעות, כן? אז משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח, זה מה שיש לו, לחם ממלח, מאותו זמן מתחיל זמן קריאת שמע של ערבית, עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו. זאת אומרת שלפי זה, הברייתא הזאת סוברת, שומעים? סוף זמן קריאת שמע של ערבית, מתי שהוא מפסיק לאכול. אז זאת אומרת, אין לך הרבה זמן, כן? זה בערך, הייתי אומר, אולי חצי שעה, שעה, זה זמן קריאת שמע של ערבית. למה? הוא סובר, אנחנו תכף נראה גם ברש"י, הוא סובר שמה שכתוב בשוכבך ובקומך, לא כמו שאנחנו הבנו את זה, שהכוונה היא כל זמן שבני אדם שוכבים, שזה כל הלילה, כן? לפי חכמים, אלא הוא סובר ובשוכבך, מתי שמתחיל זמן שכיבה. אז אתה צריך לקרוא קריאת שמע. מתי שמתחיל זמן שכיבה. Okay. בדיוק. אז זה ממתי שאני נכנס לאכול את פיתו במלח, עד מתי שהוא מסיים. זהו, ועד אז, אנשים כבר, רוב האנשים הלכו לישון כבר. הבנת? הבנתם? Okay. טוב. אז עכשיו, יש לנו פה ברייטה שהיא שונה, נכון? ראיתם את השוני? זה שונה. שונה גם בזמן של התחילת קריאת שמע של ערבית, וגם בזמן, בסוף זמן קריאת שמע של ערבית, נכון? יש לנו פה מושגים אחרים. אנחנו לא יודעים עדיין איך זה שונה כל כך מבחינת הזמנים, אבל אנחנו רואים שבמשנה שלנו כתוב, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, יש לנו שלוש שיטות עד מתי, נכון? ופה כתוב, משעה שאני נכנס לאכול פיתו, עד מתי? עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו. אז מניחה הגמרא סיפא, ודאי פליגא מתניתין. בסוף של הברייתא, שמה כתוב עד שעה שעומד להיפטר, זה בוודאי חולק על המשנה שלנו, כי במשנה שלנו אין שיטה כזאת. הזמן הכי מוקדם במשנה שלנו זה עד סוף השמועה הראשונה, נכון? דברי רבי אליעזר. זה עדיין, יש לך לפחות ארבע שעות, כן? אבל פה הוא אומר לך עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו, זה פחות משעה הייתי אומר, כן? אז הסיפא של הברייתא בוודאי חולקת על המשנה. עכשיו, האם נגיד רישא מלימא פליגא מתניתין? האם נאמר שהברייתא חולקת גם על הרישא של המשנה שלנו? שמה כתוב בעצם במשנה? ממתי הכהנים, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. נכון. ופה כתוב, משעה שאני נכנס פתאום במלח. האם נגיד שזה לא אותו זמנים ויש מחלוקת גם בזמן הזה? זה לא אותו זמנים בטוח, כי אפשר לאכול את זה באור.
נכון, צדק. אז הגמרא לא, עכשיו כרגע לא מניחה ככה. הגמרא אומרת, לא, אני וכהן חד שיעור ההוא. כרגע הגמרא מניחה שמתי שאני נכנס לאכול את פיתו במלח ביום חול, זה אותו זמן של המשנה שלנו, שעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. שזה צאת הכוכבים. אבל מאיפה לא נכון? יפה, שאלה טובה אתה שואל. ציון שואל שאלה טובה. תכף אנחנו נראה את זה. בוא נראה אם יש את הרשי. שואלים את זה, כן? אנחנו נגיע לזה תכף. רשי, משעני שאין לו נר להדליק בסעודתו. יש לכם? צד שמאל. צד שמאל ברשי. תמיד תזכרו שהרשי זה בפנים הדף. תוספות. רשי אומר את זה, שאין לו נר להדליק בסעודתו. נכון. משעני, ספה ודאי פליגה מתניתין, דקטני אחה, כתוב אצלנו פה במשנה, עד שעה שעומד להיפטר מתוך הסעודה, והיינו לא כרבי אליעזר ולא כרבנן ולא רק כרבן גמליאל. למה? דדריש הוא דורש, הוא בשוכבך, מה זה הוא בשוכבך? תחילת זמן שכיבה. ובמתנית נתנן עד סוף השמורה הראשונה, במשנה שלנו כתוב, הזמן הכי מוקדם זה עד סוף השמורה הראשונה, זה עדיין יש לך זמן לקרוא קריאה שמע. אין כזה מה שנקרא רש לקרוא. טוב, אז הגמרא אומרת, אומר הרשי, אני וכהן, אני כל אלותיו, וכהן טמא לאכול בתרומה, הוא מסביר מה זה אני וכהן, מה זה השיעורים האלה, חד שיעור ההוא, צאת הכוכבים. אז הגמרא, השאלה של ציון, אנחנו נשאר איתה כרגע, שהוא שואל, שאיך זה יכול להיות שהגמרא אומרת שאני וכהן זה חד שיעור ההוא, הרי במשנה שלנו זה צאת הכוכבים, אם זה צאת הכוכבים, אז אני עדיין לא, הוא כבר לא יראה מה הוא אוכל, כן? אז מתרצים את זה שעדיין, בצאת הכוכבים עדיין יש לך איזה, יש לך איזה אור יום שאתה יכול לראות, שאני יכול לראות מה הוא אוכל. אתה תראה שתמיד אחרי צאת הכוכבים עדיין יש לך איזשהו אור שנשאר עדיין. בגלל זה שרבנו תם, כן? מה הקטע שרבנו תם? זה לא שרבנו תם סובר שזה לילה ואתה עדיין יכול להתפלל ולהניח תפילין וכל זה, כן? ואתה לא יכול עדיין להוציא שבת. הוא אומר שיש עדיין אור יום, יש איזה אור, שרואים. מובן? אבל כן, זו שאלה טובה. ממשיכה הגמרא. טוב, אז אתם זוכרים את ההנחת יסוד הזאת? שבעצם מה שאנחנו אומרים, שהברייתא חולקת רק על הספה, אבל על הרשע, הגמרא מניחה כרגע שזה אני וכהן חד שיעור ההוא. תזכרו את זה, כי במסקנה של הגמרא זה מתהפך. אנחנו אומרים שגם הספה חולקת על המשנה שלנו. שהברייתא הזאת לא מסתדרת בכלל. לא מסתדרת. שואלת הגמרא ורמינו, אוי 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 אוי, ממתי מתחילים לקרוא קריאת שמע בערבית? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בהרבה שבתות. שמתם פה לשוני? פה זה כל בן אדם, כל בן אדם, ולא בכל יום, אלא בהרבה שבתות. תהיו גם אצבע ברשי כזה, כי אני רוצה לקחומים שאני אקרא את הרשי בשעת מעשה, מה שנקרא, בהרבה שבתות, ותשארו עם האצבע גם בגמרא. בהרבה שבתות ממהרים לסעודה שהכל מוכן, כן? זאת אומרת, בהרבה שבתות אנחנו מתחילים לאכול מוקדם. למה? כי הסעודה כבר מוכנה מבעוד יום. זה לא כמו שעכשיו אתה מגיע מגיע בערב, ואת צריך להכין את הסעודה, כי פה כבר הכל מוכן, לפני שבת. דברי רבי מאיר, בסדר? זה רבי מאיר אומר. וחכמים אומרים, משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתם. אל תתבלבלו, מה שכתוב פה זכאים לאכול בתרומתם, זה כמו המשנה שלנו בעצם, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, זה רק שונה קצת בלשון, כן? זה אותו דבר כמו שכתוב במשנה שלנו. סימן לדבר, מתי זה הזמן הזה? צאת הכוכבים. כן? אז זוכרים שהבאנו למעלה את הברייתא הזאת? סימן לדבר צאת הכוכבים? אז זה הברייתא, כן? ואף על פי שאין ראיה לדבר, מה זאת אומרת? אין ראיה לדבר, אנחנו נביא עכשיו פסוק שנלמד ממנו שבצאת הכוכבים מתחיל הלילה ונגמר היום. אבל זה לא ראיה גמורה, תכף נראה למה זה לא ראיה גמורה. זה זכר לדבר, יש פה איזשהו רמז. אפשר ללמוד, אבל לא 100% מה שנקרא. זה ראיה כזה, זה אסמכת טובה, אבל לא 100%. תכף נראה למה לא 100%. שנאמר, יש פסוק בנחמיה. תראו בתורה אור את הפסוק השלם. ואנחנו עושים במלאכה, בחציה מחזיקים ברמחים מעלות השחר עד צאת הכוכבים. מה היה שם? על ספר נחמיה, נחמה היה בגלות בבל. ואז שם מסופר שאחרי 70 שנה, עזרא הסופר עלה מגלות בבל ביחד עם אנשים,
לא, רוב העם נשאר בבבל, והתחילו לשקם את ירושלים, והכל היה חרב, ולא היה חומה גם. ואז נחמיה עלה, והתחילו לבנות את חומות ירושלים. בגלל שעד שלא היה את החומות, אנשים היו בפחד כל הזמן, כי היו באים כל מיני עמים, כל הגויים שהיו שם, היו באים ובוזזים את עם ישראל בירושלים. אז הוא ראה חשיבות להקיף את ירושלים בחומה. כי הרי השמידו את החומה, כן? הבבלים. אנחנו מדברים פה עכשיו לפני בית, לפני בית שני. לפני בית שני. לפני 2000. אז עכשיו, מסופר שם שבנו את החומה ממש במהירות. ממש ממש במהירות, כי פחדו שאנשים יבואו, אתם יודעים, כל מיני העמים, ויבואו ויעשו את החומה. כתוב שם, נחמיה כותב, ואנחנו עושים במלאכה, כוונה בונים את החומה, וחציה מחזיקים ברמחים, חצי היו שומרים, וחצי היו בונים, כן? זאת אומרת שיהיה מה שנקרא בקאפ כזה, אם מישהו בא להשמיד את החומה, אז יש חצי אנשים מוכנים ככה עם הרמחים, כן? רמחים. מעלות השחר, עצת הכוכבים. מתי הם בנו? מעלות השחר, עצת הכוכבים. אז עכשיו אנחנו מניחים שמתי בני אדם בונים? ביום, נכון? כי אז אל תשכחו שפעם אנשים לא עבדו בלילה, לא היה כזה דבר, אתה לא היית רואה כלום. לא היה פלורוסנטים בלילה, לא היה אורות של רכבים, לא היה אורות בכלל. אנשים היו הולכים לישון בתחילת הלילה, איך שנהיה חושך, הולכים לישון. אין מה לעשות, כן? אז כתוב בפסוק, בוא נראה בגמרא, ואף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר שנאמר. ואנחנו עושים במלאכה וחיצים, וחציים, מחזיקים ברמחים, מעלות השחר, עצת הכוכבים. כן? אז זה, יש לנו פה לכאורה ראיה. למה? כי כתוב פה שמתי עובדים, מעלות השחר, עצת הכוכבים. אז רואים שמצאת הכוכבים זה כבר לילה. כן? מובן לראיה עכשיו כראיה. מה לא הבנת? מה מצאת הכוכבים זה לילה? כתוב פה בפסוק שהם היו עובדים, בונים את החומה, מעלות השחר, עצת הכוכבים. עכשיו הגמרא מבינה בסברה שמתי בונים? ביום. הסימן שבצאת הכוכבים זה לילה. אז יש לנו פה ראיה שצאת הכוכבים זה לילה. מובן? יפה. עכשיו הגמרא מביאה עוד ראיה, ואומר, שכתוב ואומר, זה עוד ראיה, עוד פסוק. ואומר, והיה לנו הלילה משמר, איך? כאילו מחזק את הראיה? לא, זה פסוק אחר, ראיה אחרת, למה שאנחנו רוצים להביא. אז זה עוד פסוק שם בנחמיה, פסוק אחריו, פסוק אחריו. כתוב שם, גם בעת ההיא. גם בעת ההיא אמרתי לעם, איש ונערו ילינו בתוך ירושלים, והיה לנו הלילה משמר, והיום מלאכה. נו. אז פה כתוב מפורש שהלילה היה משמר, בלילה היו רק שומרים, לא עובדים, וביום היו עושים מלאכה. עכשיו, אם כתוב שמעלות השחר עצת הכוכבים הם בנו, הסימן שעצת הכוכבים זה מה? זה יום, ובלילה זה משמר. לא יכול להיות שהחצת הכוכבים זה עדיין יום, כי כתוב שהלילה היה משמר, ופסוק אחר אומר שבלילה שהם בנו עצת הכוכבים. הבנתם את העניין? שתי פסוקים, יש פה שתי פסוקים שמחזקים אחד את השני. פסוק אחד אומר שמעלות השחר עצת הכוכבים הם עבדו, נכון? מעלות השחר עצת הכוכבים הם עבדו. פסוק שני אומר שבלילה הם היו שומרים וביום הם היו עושים מלאכה. הסימן שמה זה מעלות השחר עצת הכוכבים, מה זה? זה יום או לילה? מעלות השחר עצת הכוכבים זה יום. זה יום. כי כתוב... כן, כתוב שמעלות השחר עצת הכוכבים היו עובדים, ואחרי זה יש פסוק שאומר שביום הם היו עושים מלאכה. הסימן שמעלות השחר עצת הכוכבים זה יום ולא לילה, בסדר? שואלת הגמרא מהי ואומר, למה צריך שתי פסוקים? מה רע בפסוק אחד מהם? אז הגמרא מסבירה, וכי תימא מכי אר ושימשה לילה הוא... אם היה רק את הפסוק הראשון של אנחנו עושים במלאכה מעלות השחר עצת הכוכבים, היינו אומרים, מכי אר ושימשה, הכוונה ממתי ש... שקיעה, מהשקיעה, ארבע שימשה זה השקיעה, לילה הוא, מאז מתחיל הלילה, לא מצאת הכוכבים. זאת אומרת, מהשקיעה כבר. והנה הוא דמחשיכה ומקדמה. מה שהם היו ממשיכים לעבוד עד צאת הכוכבים, זה לא בגלל שזה עדיין יום, אלא בגלל שהם, איך אומרים, היו מסורים ממש לעבודה. הם היו מחשיכים ומעריבים, מה שנקרא מחשיכים ומעריבים לבתי מדרשיות, כן? מה שאנחנו אומרים, מקדימים, משקימים ומעריבים בתי כנסיות, כן? אז הם... לעולם היינו אומרים גם שהיום לא מתחיל בעלות השחר. היום מתחיל בנצח חמה אולי, זאת אומרת שעה יותר מאוחרת. וגם הלילה מתחיל מתי? בשקיעת החמה.
מה שכתוב בפסוק, שאנחנו עושים במלאכה, מעלות השחר עד צאת הכוכבים, זה לא בא להגיד על זמני היום. הם היו, איך אומרים, נותנים... עוד. אקסטרות, כן, אקסטרות. אז לכן הוא מביא את הפסוק השני, שמה כתוב בפסוק השני? תא שמה, בוא תשמע, והיה לנו הלילה משמר, והיום מלאכה. אז מהפסוק השני אנחנו רואים שלא, שבלילה הם היו שומרים, ביום הם היו עושים מלאכה, הם לא היו חורגים. לא היה חריגות. אז אם משקיעת החמה זה לילה, הם היו מפסיקים בשקיעת החמה. מזה שכתוב שעד צאת הכוכבים הם עבדו, משמע שמה? שמתי היום? מעלות השחר עד צאת הכוכבים. אחרי השעות האלה זה לילה. על כל פנים, תראו את הרש"י, שאין ראיה לדבר, שהיום קלה בצאת הכוכבים, זכר לדבר איקה. דמח שחבר עושים מלאכה בלילה משקיעת החמה עד צאת הכוכבים, למרות שזה עדיין, למרות שזה לילה כבר משקיעת החמה, ככה הגמרא רצתה להגיד, ומה קדמה? איך? הגמרא רצתה להגיד שאם היה רק את הפסוק הראשון, היינו חושבים שזה שהם עושים מלאכה עד צאת הכוכבים, זה לא בגלל שזה עדיין לא לילה, אלא הם מחשכם, עושים מלאכה בלילה משקיעת החמה עד צאת הכוכבים, למרות שזה לילה כבר, כן? ומה קדמה? משקימים קודם היום. דהם היום לא עד הנצח חמה. הייתי אומר, היום זה לא עד הנצח חמה, הם מקדימים מעלות השחר, דעה וכמו, מה כתוב פה בגרסאות? דעה וכמו מהלך אי מילין. רש"י אומר שמעלות השחר עד נצח חמה זה גם מהלך של אי מילין, 90 דקות. כמו שאמרנו אתמול, זוכרים? לגבי 90 דקות מהשקיעה עד צאת הכוכבים של רבנו תם. אז גם פה, מעלות השחר עד נצח חמה, זה מהלך אי מילין, שזה 90 דקות גם כן. לא כולם מסכימים מזה, אבל כמו שרש"י אומר כרגע. איך? האמת שהם בנו את זה, אני חושב, אם אני לא טועה, ממש לקח להם איזה שבוע, שבועיים, שלוש. מה אתה אומר? צ'יק צ'אק, גג חודש. בנו את זה מהר, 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 בנו כוח הכל היום, משמרות, ובנו את החומה, כי הם פחדו מאוד. סיימו את זה מהר, והגויים לא האמינו שהם יסיימו את החומה, כזה מהר. פתאום באים, רואים חומה. מאוד מעניין שם הספר הזה, שווה לקרוא אותו, נחמיה. על כל פנים, אז הגמרא אומר, ממשיך הרש"י, תא שמה, והיה לנו הלילה משמר, מידי כאמר, והיום מלאכה, עלמא, אי דעבר, מעלות השחר עד צאת הכוכבים, כן, או אי דעבדה, אני בסדר עם הגרסה אי דעבר, אי דעבר, מעלות השחר עד צאת הכוכבים, יממהו. בזכר הדבר איקה, דכל עת מלאכה קורא כתוב יום. עכשיו, למה אתם לא שואלים אותי שאלה, למה הגמרא אומרת שזה לא ראיה, זה רק זכר? למה הגמרא אומרת, אף על פי שאין ראיה לדבר? זאת אומרת שזה לא ראיה חזקה, ככה הגמרא אומרת. אנחנו מביאים לך פה את הפסוקים. זה לא ראיה חזקה, זה זכר לדבר, הכוונה זה רמז כזה, יפה. למה זה לא ראיה טובה? לכאורה יש פה ראיות מוכחות, חזקות, הבאנו שתי פסוקים. זה לא מהתורה. איך? זה לא מהתורה עצמה. זה פסוקים בנחמיה, זה מהתורה, זה מהתנ"ך. אתה יכול ללמוד. לא, אתה יכול ללמוד מהתנ"ך דברים. כתוב, יש הרבה הלכות חשובות בש"ס שאנחנו לומדים. יותר מהתורה. אבל... מה? התורה יותר חזקה. לא, אבל זה... זה... כן, אבל זה לא משנה, אם אנחנו לא מוצאים סתירה בתורה... אם יש לך פסוק בתורה ופסוק במלאכים או נביאים, יותר עדיף ללמוד מהתורה. נכון, אבל פה אין לי פסוק מהתורה, אז בוודאי שזה ראייה גמורה, כן? הרי אנחנו לומדים גם שאנחנו לומדים שכהן הראל לא יכול לאכול מהקודשים ולשרת בבית המקדש, לומדים את זה מיחזקאל, כן? אז תראו בתוספות הקטן. יש לכם אף על פי שאין ראיה לדבר, תוספות הכי קטן בעמוד. אומר התוספות, תראו, ככה במשפט אחד. ראיה גמורה אינה, דעה לא מה היא ראתם לעניין קריאת שמע. טוב, מה שתוספות מתכוון להגיד זה, אתה צודק שהיום הוא מתחיל מעלות השחר. ונגמר בצאת הכוכבים, ומצאת הכוכבים זה הלילה. אבל אצלנו בזמן קריאת שמע, לא בטוח שזה קשור ליום ולילה, זה קשור בשוכבך ובקומך, מתי זה זמן שכיבה. ומתי זה זמן קימה? לא בטוח שהזמנים האלה חופפים ליום ולילה. אתם מבינים? אני מתכוון להגיד, הזכרתי עם זה כבר בשיעורים הקודמים. בקריאת שמע יש עניין של בשוכבך ובקומך. לא כתוב בתורה תקרא בלילה או ביום. כתוב ובשוכבך, בזמן שכיבה,
יכול להיות שזה לפני הזמן של לילה, יכול להיות שזה אחרי הזמן של הלילה כבר התחיל, כן? יכול להיות שזה לפני צאת הכוכבים, יכול להיות שאחרי צאת הכוכבים. ומה כתוב? ובקומך. יכול להיות שהיום מתחיל בנצח חמה, אבל ובקומך אנשים קמים מעלות השחר, זה כבר מתחיל קריאה שמע. יכול להיות שאחרי נצח חמה אנשים קמים, אתם מבינים? אז לכן זה לא ראייה גמורה, זה מה שתוספות אומרים. בסדר? לא כולם מסכימים על זה, יש אומרים שבכללי זה לא ראייה גמורה, אנחנו לא ניכנס לזה, כי זה לא... אפשר להסתדר בלי זה. על כל פנים, עוד תוספות מעניין מעליו, תסתכלו את התוספות מעליו, משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח, כן? שואלים התוספות, תמה, אני גופה, מתי התפלל? מתי אני מתפלל? אמרנו שמתי מתחיל זמן כרשמה של ערבית, לפי התנא הזה של הברייתא, ממתי שהוא נכנס לאכול פיתו במלח. אבל עכשיו הוא נכנס לאכול, מתי הוא מתפלל? מתי הוא קורא קרשמה, כן? דאמר, זמן אכילתו, היינו זמן קרשמה. וכיוון שבא זמן קרשמה, אסור להתחיל בסעודה עד שיתפלל, ברשע. קודם כל תצר, ברגע שמתחיל, שבא זמן קרשמה, אסור להתחיל סעודה, כן? אסור ליטול ידיים, אסור להתחיל סעודה. למה שם אתה תימשך בסעודה ותשכח? אז כדתניה לקמן, וקורא קריאה שמע ומתפלל ואוכל פתאום מברך, ככה כתוב, וכל העובר על דברי חכמים חייב מיטה. ככה כתוב, תראו מה זה. מי שמגיע זמן קריאה שמע והוא נכנס לסעודה עכשיו ולא קורא קריאה שמע. אז הבנתם את השאלה, קושיה של התוספות? אמרנו שמתי מתחיל זמן קריאה שמע? משעה שאני נכנס לאכול פתאום במלח, כן? מתי שמגיע הזמן הזה, מתי אני עצמו קורא קריאה שמע? כי אם עכשיו זה זמן קריאת שמע, מתי שהוא נכנס לאכול, אז אסור לו לאכול. הבנתם? זה כאילו סותר אחד השני. אסור לאכול. ואם אסור לו לאכול, אז זה לא הזמן שהוא נכנס לאכול פיתו, כן? הבנתם? זו שאלה כזה טריקי. אז למה אני מביא את ה... אז בוא נראה מה תוספות מתרצים. איך? בוא נראה מה תוספות מתרצים. ויש לומר, זה זמן תפילה וקודם לזמן סעודה. זה לאו דווקא משאני נכנס לאכול, אלא פורטה זה קצת. פורטה מעיקר, קצת לפני. כאמר שעד שיכינו לו סעודתו, יקרא ויתפלל. מה שכתוב, משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח, כן? מתכוונים לומר שזה קצת לפני הזמן הזה. הבנתם? משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח, 5 דקות לפני זה. ואז בזמן הזה הוא מתפלל וקורא קריאה שמע. ואז בזמן הזה מכינים לו את הסעודה, ואז אני אוכל פיתו במלח. אז אם אלה, מה שכתוב פה, משעה שאני נכנס לאכול פתאום, אנחנו מתכוונים כמה דקות לפני. ואז בזמן הזה הוא מתפלל, גם אני מתפלל וקורא קריאת שמע. טוב, בוא נצלול לגמרא, ריכוז, כי יש פה עכשיו הרבה שיטות. בסדר? איפה אנחנו? שואלת הגמור... או, אל תשכחו שכל זה מה השאלה, כל זה עדיין אנחנו בקושיה, כן? כל מה שהבאנו פה את צאת הכוכבים, בלילה משמע וכו', זה חלק וחלק מהשאלה שאנחנו מתכוונים לשאול. קסל כדתך, יש לך ציון? קסל כדתך, דעני ובני אדם, חד שיעור ההוא. מה שכתוב אני ומה שכתוב בני אדם, כן? כתוב משעה שאני נכנס לאכול פתאום המלח, ככה הבאנו בברייתא הקודמת. ועכשיו אנחנו מביאים ברייתא אחרת שכתוב בה משעה ש... בני אדם, מי אומר את זה? דברי רבי מאיר, כן? בני אדם נכנסים לאכול פיתו במלח. אז עכשיו מבינים שזה אותו שיעור, אותו זמן. משבת, מערבי שבת. כן, אבל אנחנו מבינים שכרגע הגמרא מבינה שזה אותו שיעור. אותו זמן. קסר כדתך דעני ובני אדם חד שיעור ההוא. ואמרת אני בכהן חד שיעור ההוא, כמו שאמרנו מקודם, חכמים היינו רבי מאיר. מה זאת אומרת? אם אתה אומר לי מקודם, אמרת לי שאני שנכנס לאכול פיתו וכהן של המשנה שלנו, זה אותו שיעור, נכון? שאתה אמרת שזה לא מסתדר לך, כן? שזה צאת הכוכבים, לא מסתדר לך, כי איך אני אוכל, יש חושך, כן? אז אם עכשיו אתה אומר לי שאני ובני אדם זה גם שיעור אחד, אז איך זה יכול להיות? הרי מה כתוב פה? ממתי מתחילים לקרוא קריאת שמע בערבית? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בערבי שבתות, דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתם, הם אומרים אותו דבר בעצם אז. אז מה המחלוקת? זה אותו שיעור. כן? עונה הגמרא. אלא שמע מינה, אני שיעור הלכות וכהן שיעור הלכות. אז זכורה לא כמו שהנחנו.
דוחה הגמרא, לא, אני וכהן חד שיעור ההוא, ממילא הברייתא מקודם שאמרנו, היא כן מסתדרת עם המשנה שלנו, איי, קשה לך פה מהברייתא השנייה, ואני ובני אדם לאו חד שיעור ההוא. אני ובני אדם, אני שנכנס לאכול פיתו בימות החול, ובני אדם שנכנסים לאכול פיתם בהרבה שבתות, זה לא אותו שיעור. אז עם אלה יש מחלוקת בין רבי מאיר לחכמים. רבי מאיר אומר הרבה שבתות, בני אדם בהרבה שבתות, וחכמים אומרים, צאת הכוכבים, שכהנים זכאים לאכול בתרומתם. אז שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בהרבה שבתות, זה שעה יותר מוקדמת מצאת הכוכבים, בסדר? בואו נראה. אני רק לא מבין דבר אחד, כן. אנחנו עוברים על זה עוד פעם. עכשיו, אתמול, השתי השונים הראשונים, כן. אנחנו דיסקסנו את זה. כי פה מביאים עוד שיטות, יש פה עוד שיטות, מתי מתחיל זמן קריאת שמע של ערבית. יש לנו עוד שש שיטות היום. שש שיטות. כן. במשנה שלנו היה רק שיטה אחת, אם אתה זוכר. היו שלוש שיטות על סוף זמן קריאת שמע של ערבית, אבל רק שיטה אחת ממתי מתחיל קריאת שמע של ערבית, שזה משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, שזה מה? צאת הכוכבים. עכשיו יש לנו, אנחנו נראה שש שיטות חדשות. מתי מתחיל? אז לכן אני צריך באמת, אני אמרתי שלהביא דפים, אבל אם... עוד שתיים כבר שמנו פה. כן. עוד אחד הבאנו כבר... הבאנו פה את מי? הבאנו את העני והבאנו את האנשים רגילים בזמן שבתות. כן, כן, כן. תכף אנחנו נסכם פה את כל השיטות. אז אם אלה אומרת הגמרא, איפה זה? ברמינו, עוד ברייתא, ברייתא שלישית, כן? לא להתבלבל. הבאנו כבר שתי ברייתות, עכשיו ברייתא שלישית. שואלת הגמרא בכהן, ואני וכהן חד שיעור ההוא. מה אתה עכשיו אומר לי שאני וכהן זה אותו שיעור? ברמינו. כן, קושייה. ומתי מתחילים לקרוא שמה בערבין? משעה שקידש היום בהרבה שבתות. ממתי שמתקדש היום בהרבה שבתות, מתי זה? בשקיעה, קצת לפני השקיעה, כן? דברי רבי אליעזר. תחילת בין השמשות, שקיעה, כן. דברי רבי אליעזר. רבי ישוע אומר, משעה שהכהנים מתוארים לאכול בתרומתם. הכוונה כמו במשנה שלנו, כמו שחכמים אומרים, כמו שכולם מסכימים במשנה שלנו שכתוב, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. רבי מאיר אומר, משעה שהכהנים טובלים לאכול בתרומתם. מתי זה? זה לפני צאת הכוכבים. כן. לפני צאת הכוכבים. למה? כי הם צריכים לטבול הרי מבעוד יום, ואז הם מחכים לצאת הכוכבים. נכון? יש הערב שמש, אמרנו אתמול, כן? אמר לו רבי יהודה, רבי יהודה הקשה על רבי מאיר, בא לא כהנים, מבעוד יום הם טובלים. כהנים, מתי הם טובלים? מבעוד יום, כי הם צריכים מערב שמש. אז איך אתה אומר לי שהלא כהנים מבעוד יום הם טובלים, אז איך אתה אומר לי שאז מתחיל לסוף זמן תחילת קריאת שמע של ערבית? טוב, אז לא מסתדר, כן? רבי חנינא אומר, משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח. זה היה לנו, כן, את השיטה הזאת, רבי חנינה, שעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח. כמו בברייתא הראשונה, שכתוב את זה בסתם, לא כתוב מימם. פה רואים שזה רבי חנינה. רבה חי, ואמרה לה רבה חי, יש שאומרים שזה רבה חי, לא רבה חי, אומר, משעה שרוב בני אדם נכנסים לעשב. מתי שרוב בני אדם נכנסים סתם ביום יום? לעשב. בימות החול, כן? להסב, נכנסים לאכול ארוחת ערב בימות החול, לא בהרבה שבתות. ולא אני, לא אני ולא בהרבה שבתות, כן? שואלת הגמרא, בי אמרת, אני וכהן אחד שיעור ההוא. רבי חנינא, היינו רבי ישוע. מה אומר רבי חנינא? רבי חנינא אומר, משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח, כן? אז אם אני וכהן זה שיעור אחד, אז יצא שרבי ישוע, מה רבי ישוע אומר? משעה שהכהנים מתוארים לאכול בתרומתם. נו, אז באותו ברייתא כתוב גם אני וגם כהן. זה אותו שיעור, אז מה המחלוקת שלהם? הם סוברים אותו דבר. Okay. אז איך זה שיטה נפרדת? הבנת? אלא לאו שמע מינה שיעור עדי אני לחוד, בשיעור עדי כהן לחוד שמע מינה. הנה, הגמרא חוזרת בה, כמו שאתה רצית להגיד בהתחלה,
שאני בכהן זה לא אותו שיעור. אני זה לפני צאת הכוכבים, בשביל שיוכל לראות מה הוא אוכל, וכהן זה, זה זמן של צאת הכוכבים. ממילא עכשיו הברייתא הראשונה שהבאנו, כן, בתחילת הסוגיה היום, שכתוב בה, ממתי קורין ישמע בערבים, משעה שאני נכנס לכל פיתו במלח, עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו, זה לא מסתדר עם המשנה שלנו, לא הרישא ולא הסיפא. הרישא לא מסתדרת, כי אני וכהן זה שיעורים נפרדים, והסיפא לא מסתדרת, כי פה כתוב, בברייתא כתוב עד שעה שעומד להיפטר מתוך סעודתו, ובמשנה שלנו הזמן הכי מוקדם זה עד 4 שעות. עד סוף השמורה הראשונה. כן. ממשיכה הגמרא. הגמרא שואלת עכשיו, טוב, אתה אומר לי כרגע שאני ושיעור עד אני ושיעור עד כהן זה שתי שיעורים שונים, נכון? איזה מהם יותר מוקדם? לא יודעים, בוא נראה. אי מנאי הוא מאוחר, טוב. אי מנאי הוא מאוחר, איזה מהם מאוחר ואיזה מוקדם? כן, מסתברא דעני מאוחר. הגמרא עכשיו רוצה להגיד שאני זה יותר מאוחר מצאת הכוכבים. דהי אמר דעני מוקדם, רבי חנינא היינו רבי אליעזר, אלא עליו שמע מינה דעני מאוחר שמע מינה. הגמרא לא אומרת כמו שאתה רוצה להגיד, היא אומרת שהשיעור של עני הוא יותר מאוחר מצאת הכוכבים. הוא אוכל את הפת שלו אחרי צאת הכוכבים, כמעט בחושך. למה? כי אם נגיד שהשיעור של עני זה מוקדם, אז רבי חנינא שאומר, משעה שאני נאכלס לאכול פיתו במלח, זה כמו רבי אליעזר, מה רבי אליעזר אומר? משעה שקידש היום בהרבה שבתות. כן? כן, התוספות פה אומרים שלא מסתבר להגיד שאני זה, הזמן של אני זה קודם לקידוש היום. או קידוש היום קודם לשיעור של אני. זה לא מסתברא לחלק כל כך בשיעורי זמן שכיבה, לכל זמנים הללו ידבה. הגמרא משמע לה שאם אתה אומר לי ששיעור של אני הוא יותר, שאני זה יותר מוקדם מצאת הכוכבים, אז זה חייב להיות אותו שיעור כמו קידוש היום. אז אם אלה רבי חנינא היינו רבי אליעזר. אז לכן חייב להגיד שאני זה שיעור יותר מאוחר מצאת הכוכבים. זה קצת דוחה גדול, אני לא חושב שזה דוחה גדול. למה אי אפשר להגיד שאני זה שיעור יותר מוקדם מצאת הכוכבים, ומה שרבי ישוע אומר, מה שרבי אליעזר אומר, משעה שקידש היום בהרבה שבתות, זה לפני הזמן של אני, או טיפה אחרי. מה הבעיה? למה אתה צריך להגיד לי שבגלל זה לא מסתדר? גם מסתבר להגיד בסברה שאני אוכל לפני צאת הכוכבים, כן? טוב, נשאר בצריך חיון, מה שנקרא. אבל זה מה שהגמרא מניחה. ממשיכה הגמרא, אמר לרבי יהודה, אבל לא כהנים בעוד יומים טובלים. כן, אמרנו שרבי יהודה הקשה לרבי מאיר על שיטתו, ומה הוא אמר? אמר לו, איך אתה אומר לי שזה ממתי שהכהנים טובלים, הרי הם טובלים מבעוד יום, ועדיין זה לא הוצאת הכוכבים לקרוא כשמה. אומרת, שואלת הגמרא, שפיר כאמר לרבי יהודה לרבי מאיר, לכאורה הוא הקשה לו קושייה טובה, כן? מה יענה רבי מאיר? ורבי מאיר, אחי כאמר לה, לא, רבי מאיר יכול לענות לו בצורה כזאת, מי סבר דענה בין השמשות דידך כאמינה? מה אתה חושב שאני מתכוון לבין השמשות? אני סובר בבין השמשות כמו השיעור שאתה חושב שזה בין השמשות, שזה הרבה זמן מה שנקרא? ענה בין השמשות דרבי יוסי כאמינה. אני סובר כמו בין השמשות שרבי יוסי דאמר, כן, זה במסכת שבת, דאמר רבי יוסי בין השמשות כערף עין, זה נכנס וזה יוצא ואי אפשר לעמוד עליו. יכול לסגור שם את הדלת? לא, הוא מכניס דברים, כן, ממילא הוא סובר כמו רבי יוסי, שבין השמשות זה כערף עין. מה זה כערף עין? שאתה סוגר את העין ככה לאט, זה בין השמשות. כבר נהיה לילה. בין השקיעה לצאת הכוכבים זה כערף עין. ממילא, אז זמן מועט כזה, זה בסדר, זה עדיין, זה נחשב צאת הכוכבים. זה נכנס וזה יוצא ואי אפשר לעמוד עליו. בוא נקרא את הרש"י.
רק, אתה יודע מה, בואי נסיים את הסוגיה. קשיא דרבי מאיר, דרבי מאיר, למעלה, כן? ג' עמוד א' למעלה. קשיא דרבי מאיר, דרבי מאיר. למה? למה קשה דרבי מאיר, דרבי מאיר? בברייתא למעלה אמרנו משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם ברבי שבתות, כן? איפה זה היה? הברייתא השנייה, מה כתוב? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם ברבי שבתות. ועכשיו, הברייתא השלישית, מה כתוב שרבי מאיר אומר? משעה שהכהנים טובלים, שזה צאת הכוכבים. ואמרנו שזה לא אותו שיעור, כן? שעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם ברבי שבתות, זה יותר מאוחר מצאת הכוכבים, ככה רש"י אומר. בפה הוא אומר משעה טבילה, שזה קודם בין השמשות, לפני בין השמשות אפילו, כן? אז הגמרא אומרת, תראה מה הגמרא אומרת, תראה תנא אליבא דרבי מאיר. זה שתי תנאים אליבא דרבי מאיר. אחד אמר שרבי מאיר סובר ככה, שתי תנאים חולקים מה הייתה דעת רבי מאיר. כן? אז אם אלה נהיה לנו פה עכשיו עוד שתי שיטות. קשיא דרבי אליעזר דרבי אליעזר, למה? רבי אליעזר במשנה שלנו מה סובר? כתוב פה דברי רבי אליעזר, כן? ממתי קוראים נשמע בערבית? מה כתוב במשנה? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. עד סוף השמועה הראשונה דיבר רבי אליעזר, משמע שזה גם מדברי רבי אליעזר, שהוא סובר משעה שהכהנים מצאת הכוכבים. ופה בברייתא מה כתוב שרבי אליעזר סובר? משעה שקידש היום בהרבה שבתות, שזה לפני הזמן. אז הגמרא גם עונה תרת ענא אליבא דרבי אליעזר, והיא בהתאם הריש עליו רבי אליעזר. אתה יכול לתרץ שהרישא... אם תרצה תגיד, אי בא את אמא, מה שכתוב במשנה שלנו, דברי רבי אליעזר, זה רק הולך על סוף זמן, סוף זמן הקריאה, עד סוף השמועה הראשונה. אבל בתחילת זמן הקריאה, הוא לא מסכים שזה משעה שהכהנים נכנסים בחוב בתרומתם, אלא הוא סובר ש... משעה שבני אדם, שקידש היום ברבי שבתות. טוב, בואו נקרא את הרש"י ונסכם את כל השיטות, בסדר? אומר הרש"י, קסל כדעתך. יש לכולם? כן, קסל כדעתך. יש לך ציון? בראשי תיבות שם. פה, קסל כדעתך. קסל כדעתך, הגמרא הבינה, רוב בני אדם היינו עניים. רוב בני אדם היינו עניים, כן? כלומר, בני אדם בהרבה שבתות ועניים בימות החול חד שיעור ההוא. אוקיי. יש פה גרסה, הגאות הגרא. צריך להגיד שאינם עניים. רוב בני אדם שאינם עניים. כן. הרשות פה אדם היינו עניים. איך? הרשות פה רוב בני אדם היינו עניים. שאינם עניים, כלומר, בני אדם בהרבה שבתות. ועניים בימות החול חד שיעור אור. משעה שקידש היום בהרבה שבתות, היינו בין השמשות, ספק יום, ספק לילה, וכיוון נספק הוא קידש היום מספק. משעה שהכהנים טובלים, היינו קודם בין השמשות, כדי שיהיה להם קודם בין השמשות, הערב שמש, כן? אמרנו שהכהנים צריכים לטבול לפני הזמן. ואחי אמרינה בבמה מדליקים, בזמן הטבילה, קודם בין השמשות מעט. שאל אותו רבי יהודה, שאל את רבי מאיר, בעלו כהנים, בעוד יום הם טובלים. רבי יהודה לטעמה, רבי יהודה הולך לשיטתו, דאמר בבמי מדליקים מסכת שבת בין השמשות, כדי מעלה חצי מיל. קודם צאת הכוכבים קראו בין השמשות. והווה ספק, כן? אילקח טבילה דמקה מאח, מבעוד יום הוא, ולאו זמן שחיבה הוא. ולכמה מפרש מה העדר לרבי מאיר. נכנסים להסב, אי דאם רבי מות החול. והיא דאמרה בשבתות, מכל מקום מאוחר הוא. כן, יש שתי שיטות ברש"י, מתי זה נכנסים להסם, האם זה בימות החול או בשבתות. אז לפי מה זה? איך? אז לפי מה זה? מה זאת אומרת? אז לפי מה הוא סובר? הוא סובר לפי... לא, רש"י מביא שתי שיטות, מה זה בשעה שבני אדם נכנסים להסם, האם הכוונה בימות החול או בשבתות? לפי מה שהוא מביא פה את הראייה, אבל לכל פנים רש"י אומר שזה הזמן הכי מאוחר מכל הזמנים. כן? במקום מוחום מאוחר הוא לכולם. יש פה, כן? לכולם. ואי מינה הוא מאוחר לכולם, דעני עוד הכהן, אחי גרסינה איסה, כדעת איך דעני קודם, רבי חנינה, היינו רבי אליעזר, בין השמשות רבי יהודה, מעלה חצי מיל לפני צאת הכוכבים. ורבי יוסי כערב פיין לפני צאת הכוכבים, ורבי מאיר כרבי יוסי סביר עלי. חי תאווי מקמי האחי סמוך החשכה, ובזמן שכבה קרים לבי, קשה דרבי מאיר, דרבי מאיר,
למעלה, לאל אמר משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בהרבה שבתות, והוא שיעור מאוחר משל כהן, ואחרי אמר משעה טבילה שהיא קודם בין השמשרות, קשה דרבי אליעזר דברייתא דרבי אליעזר דמתניתין, והיא בהתאם הרשת דמתניתין לרב רבי אליעזרי. ועד הקטן לדברי רבי אליעזר, מה שכתוב במשנה שלנו, דברי רבי אליעזר, הסוף הזמן קאי, וכאמר הסוף השמועה הראשונה, הוא פליגר רבנן עלי, ואמרי עד חצות. אז זה כבר אחרי הזמן שלו. כן, מה שכתוב במשנה, דברי רבי אליעזר, שהוא אומר הסוף השמועה הראשונה, הוא גם לא מסכים עם ההתחלה, שזה משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, הוא סובר שזה לא הזמן, הזמן הוא... משעה... אז למה הביאו את זה כדוגמה? למה הביאו מלכתחילה את הדוגמה של הכהנים? היו יכולים להביא דוגמה אחרת? לא, כי כולם מסכימים משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, אבל חוץ מרבי אליעזר, רבי אליעזר סובר בברייתא, כן, משעה שקידש היום בהרבה שבתות. שזה הזמן... שזה זמן שונה, זמן שונה. לא, זה לפני הזמן. לפני הזמן, שעה שקידש היום זה לפני השקיעה עוד. בשקיעה. שעה אחרי כמה? לא, זה בשקיעה. 20 דקות, 22 דקות. תלוי, תלוי כל מקום איפה זה, כן? זה קרוב, זה לא... נסיים את הרש"י רק, נסיים את הרש"י ונסכם את כל השיטות, כן? איפה אתה ברש"י? לאו רבי אליעזרי, ועד הקטני דבר רבי אליעזר, הסוף הזמן קאי, דקאמר הסוף השמועה הראשונה. ופליגר רבנן עלי ואמרי עד חצות, דרבי אליעזר דריש בשוכבך זמן התחלת שכיבה, שבני אדם הולכים משכב, זה קודם וזה מאוחר, כל אחד הולך, כן, בזמן מסוים. ורבנן דרש שכל זמן שכיבה, לפי רבנן, לפי חכמים, מה זהו בשוכבך? כל זמן שכיבה, דהיינו כל הלילה. מה זה בשוכבך? כל זמן שבני אדם שוכבים עדיין. אלא שעשו סייג לדבר ואמרו עד חצות, ורבן גמליאל לת לאו אהו סייג. אמרנו שלפי רבן גמליאל, זה כל הלילה עד עלות השחר, הוא סובר שלא עשו סייג לזה. כן? בואו נראה אם יש לנו פה תוספות שצריך ללמוד. טוב, בואו נסכם את כל השיטות שהיה לנו היום. היו לנו שש שיטות, מתי מתחיל סוף זמן קרישמה של ערבית. שיטה אחת, רבי אליעזר. מה רבי אליעזר אומר? משעה שקידש היום בהרבה שבתות, שזה תחילת בין השמשות שקיעה, כן? Okay. שיטה שנייה, תחזור ראש, זה כל הסוגיה. רבי ישוע. מה רבי ישוע אומר? בברייתא, משעה שהכהנים מתוארים לאכול בתרומתם, שזה כמו המשנה שלנו, כן? שזה צאת הכוכבים, כן, צאת הכוכבים כמו המשנה שלנו. ששלישי, רבים, שלישי, תנא מסוים סובר לפי רבי מאיר. זאת אומרת, רבי מאיר, יש שתי שיטות מה הוא אמר. כמו השיטה הראשונה. אה? כמו השיטה הראשונה. שיטה אחת שרבי מאיר אומר, זה משעה שהכהנים טובלים לאכול בתרומתם. זה לפני צאת הכוכבים, כן? הוא סובר כמו רבי יוסי, שבין השמשות זה כהרף עין. לפני צאת הכוכבים. ושיטה אחרת ברבי מאיר, יש מישהו אחר, תנא מסוים. עכשיו הרביעית. רביעית, כן. שיטה אחרת ברבי מאיר, שזה משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בהרבה שבתות. כן? זה בברייתא השנייה. משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בהרבה שבתות, לפי המאירי, מגדולי הראשונים, זה אותו זמן של אני ביום חול. כן? שיטה חמישית, רבי חנינה. מה רבי חנינה אומר? משעה שאני נכנס לאכול פיתו במלח. זה יותר זמן, זה, במסקנה של הגמרא זה זמן יותר מאוחר מצאת הכוכבים, כן? מה ההבדל? ציון לא מסכים עם זה, גם אני לא, אבל הגמרא אומרת שזה, אני נכנס לאכול פיתו במלח, זה אחרי צאת הכוכבים, למסקנה של הגמרא. שיטה שישית, כן? שיטה שישית, רבחה. ויש אומרים רבחי. מה הוא אומר? משעה שרוב בני אדם נכנסים לעשר בימות החול. עכשיו... אם זה... כן? כן? מה השאלה? אם זה בימות, אני לא מבין את השאלה שהוא אומר, כאילו. אין שאלה, זה סיכום. לפי השיטה השלישית, רבחה, ויש שומעים רבחי, היה לנו פה בברייתא, משעה שרוב בני האדם נכנסים להסב בימות החול. כן, אבל למה הוא רבי שתי דוגמאות? אחד, פיתם המלח, ואחד... כל זמן זה שונה, כל זמן זה שונה. כל אחד זה קצת, או לפני צאת הכוכבים, או בין השמשות, או לפני השקיעה. עכשיו, היה לנו פה שיטת רבי אליעזר, אמרנו לשיטת רבי אליעזר, לפי תנא אחד, זה משעה שקידש היום, דהיינו תחילת בין השמשות שקיעה, הקשינו על רבי אליעזר של המשנה, אז או שזה שתי תנאים, אליבא דרבי אליעזר, זאת אומרת, שלפי תנא אחד, הוא סובר, שרבי אליעזר סובר כמו רבי ישוע, כמו המשנה שלנו, לפי תנא שני, באמת רבי אליעזר, יש לו עוד שיטה, שמה השיטה שלו? השלישית, השנייה, משעה שקידש היום
בערבי שבתות. שמי אומר את זה? משעה שקידש היום בערבי שבתות. כן, כן. השתי תנאים אליבא דרבי אליעזר, ושתי תנאים אליבא דרבי מאיר. כן? שתי תנאים בשיטת רבי אליעזר. אחד אומר שרבי אליעזר סובר משעה שקידש היום בערבי שבתות, אחד אומר שהוא סובר כמו המשנה שלנו, שזה כמו רבי ישוע, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, ולפי רבי מאיר, לפי תנא אחד זה משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתם בערב שבת, ולפי שיטה אחרת, משעה שכהנים טובים לאכול בתרומתם. סובר כמו רבי יוסי, שצאת הכוכבים זה כרף עין. זה הסיכום. עכשיו אני רוצה לדבר קצת, נעשה לנו פה אחר סיום ככה קצת מפולפל כזה. אתמול, אם אתם זוכרים, שאלתם אותי לגבי קריאת שמע של שחרית, עד מתי אפשר לקרוא את זה מהתורה, כן? הרי הקושייה היא קושייה חזקה. מה הקושייה? שתכלס, אם אנחנו אומרים שהוא בשוכבך, כל זמן שבני אדם שוכבים כל הלילה אפשר לקרוא קריאת שמע, אז למה לא קוראים קריאת שמע? למה אנחנו לא אומרים בבקומך כל זמן שבני אדם ערים? שאפשר לקרוא קריאת שמע של שחרית כל היום, נכון? שאלה טובה או לא? מי שואל את השאלה הזאת? קודם כל, אני שאלתי את עצמי תמיד את השאלה הזאת, ואז גיליתי שגם מי שואל את זה. הכסף משנה. כסף משנה זה חיבור על הרמב״ם. בסדר? מי כתב אותו? אם אני לא טועה, אתה מוזמן לבדוק, אבל בית יוסף, רבי יוסף קארו. בסדר? כסף משנה. כסף משנה, תבדוק רגע בגוגל. תבדוק שנייה. כסף משנה? כן, תרשום כסף משנה. כן, על המשנה תורה, אז הוא כותב את הפירוש שלו, זה נקרא... כן. יוסף קארו. אבי יוסף קארו, כן. אז הכסף משנה שואל את הקושייה הזאת, שואל בהלכות קריאת שמע, פרק א' הלכה י"ג. הקשה, מדוע לגבי זמן שכיבה בלילה, דרשנו בגמרא, כל זמן ששוכבים נחשב זמן שכיבה, נכון? ואילו לגבי זמן קימה, ביום דרשו בגמרא שדווקא זמן שקמים ממיטתם, כל זמן שבני אדם קמים, עד שעה רביעית, שאז המלאכים קמים בשעה הרביעית. מה זה רביעית? 12 ומעלה. לא, סוף זמן קריאת שמע זה ב-10, בערך ב-10, כן? תלוי, לפי מגן אברהם או הגר"א. בארבע שעות של היום, בסדר? ארבע שעות של היום. אז רוב בני אדם קמו כבר, אפילו מלאכים קמו. שעה רביעית, אז כבר 10 קילו אתה קם בטוח. סוף זמן קריאת שמע, אבל למה שלא נגיד, כן? מדוע לא נאמר שכל משך היום שנמשך את העמידה, הרי זה נחשב זמן קימה, כמו שאתה אומר לי בלילה. אתה אומר לי שאנחנו לא מסתכלים מתי רוב בני אדם הולכים לישון. אם נסתכל על רוב בני אדם שהולכים לישון, רוב בני אדם הולכים לישון עד 12 בלילה, נכון? אז זה היה צריך להיות עד 12 בלילה. כמו עם החומה, שאמרת עם החומה. כן. תרץ הכסף משנה, באמת הוא מחדש, שאכן מן התורה, זמן קריאת שמע של היום, זה כל היום. מפני שכל היום נחשב זמן קימה. אלא שחכמים הגבילו את זמן המצווה, למה? תראו איזה סיבה יפה. לא, לא, לא מה שאנחנו חושבים. משום שצריך לסמוך גאולה לתפילה. מתי זמן תפילה מסתיים? עד 4 שעות, כן? בשעה רביעית של היום, נכון? זמן תפילה מתי מסתיים? בשעה רביעית של היום. עכשיו, אם הוא יקרא קריאת שמע אחרי הזמן, לכן אסרו עליו לקיים את המצווה אחרי זמן זה. למה? כי אם הוא יקרא קריאת שמע, אם הוא יקרא קריאת שמע אחרי הזמן, אז הוא יתפלל, אז הוא יקרא את ברכות קריאת שמע אחרי הזמן, ואז הוא לא יסמוך גאולה לתפילה. כי להתפלל הוא יכול רק עד שעה רביעית. עכשיו, הוא יקרא קריאת שמע, אז הוא לא יסמוך גאולה לתפילה. כמו מה שאמרנו אז, אתה זוכר? אמרנו את זה לגבי קריאת שמע של ערבית. מה זה אומר, יסמוך גאולה לתפילה? יש עניין שצריך לסמוך גאולה לתפילה. מה זה גאולה? כשאתה אומר, בבוקר אתה אומר, בגאל ישראל, צריך לסמוך את זה ל-18, אסור להפסיק, אסור לדבר. וצריך שזה יהיה מיד. ובערב, בערב אתה אומר, באמונה כל זאת, כן, אומרים שם גאל ישראל, ואז אומרים משכיבנו, זה לא נחשב הפסק. מה אתה יכול לעשות את זה ב-12? לא, אבל כסף משנה מבין שאחרי זמן תפילה, כן, אסור לך להתפלל, 18. אחרי זמן תפילה, עכשיו, אם אתה תקרא קריאת שמע אחרי זמן תפילה, מה מסיים? אם תקרא קריאת שמע אחרי זמן תפילה, אז אתה תברך את ברכות קריאת שמע לא ליד התפילה. כי ברכות קריאת שמע, בקריאת שמע זה מתי שאתה קורא קריאת שמע, כן?
עכשיו, אז אתה תתפלל בזמן, אבל בלי ברכות קריאת שמע, אז לא תסמוך גאולה לתפילה. אם אתה תתפלל עכשיו לפני סוף זמן תפילה, כן? ותקרא קריאת שמע אחרי זמן, אחרי זמן, אחרי הזמן. אם אתה עכשיו, תשמע, אם אתה עכשיו מתפלל, קורא קריאת שמע ב-12 בצהריים, כן? אתה לא יכול להתפלל עכשיו. כי אחרי זה, אחרי זמן תפילה. יש זמן תפילה. לא, יש עכשיו להלכה, באמת, להלכה אפשר, עד חצות אפשר לקרוא, להתפלל תפילת שחרית. אבל בעיקרון, לכתחילה, יש שיטות שאומרים, יש איזו מחלוקת בגמרא. זה מחלוקת גם... שמחלוקת בגמרא ולהלכה לכתחילה עד 4 שעות ביום. יש זמן תפילה, כן? תראו בלוחות, יש זמן תפילה. זמן תפילה, זמן קריאת שמע. אז עכשיו בוא נראה. כתוב שהקורא אחרי 3 שעות לא הפסיד הברכות. עכשיו, אם לא היה זמן קריאת שמע מן הדין, היו ברכותיו לבטלה, הוא בא כוכח שנחשב בדיעבד כקריאת שמע גמורה, ממילא... כן, הבנתם אז תניה, אז באמת לפי הכסף משנה, זמן קריאת שמע, זמנה כל היום, וחכמים עשו סייג בגלל שיסמוך גאולה לתפילה. המגן אברהם דחה את הראייה שלו, ועוד הקשו שלכאורה אפשר לקרוא את קריאת שמע בלי הברכות. כן? עוד הקשה שלדבריו, אף לאחר שעה רביעית יקרא את הברכות, שהרי עדיין הוא זמן קריאת שמע מן התורה, עוד הקשו לפי זה, רואים, כתוב שזמן שקריאת שמע זה מצוות עשה שהזמן גרמה. אם אתה אומר לי שאפשר לקרוא קריאת שמע כל היום, ואפשר לקרוא קריאת שמע של ערבית כל היום, אז איך זה הזמן גרמה? הרי תמיד יש קריאת שמע, כל היום הוא זמנו של יום, וכל הלילה הוא זמנו של הלילה. השגס אריה תירץ, שקריאת שמע של שחרית ושל ערבית, זה שתי מצוות נפרדות. זה של חובת היום וזה של חובת הלילה, ולכן אתה לא יכול לקיים את חובת היום בלילה ואת הלילה ביום, לכן זה נחשב שהזמן גרמה. טוב, בעזרת השם סיימנו היום, אנחנו הגענו לדף ג' עמוד א' למעלה, כן?